איך אנחנו על הכביש, וזה קומה 3 בחניון. תראה מה זה. תראה את העין החדש, תראה. הבן של! התברך והשתברך. לקח לנו 4 שעות להוציא את ה-N95 מסלקום, אבל הוצאנו. יאללה. הבן של! לא, לא אתה. תראה, תראה את אחורה, תראה את אחורה. תראה, תראה, תראה. תיקון, תראה, זה נכון, אפשר להשתפר אותם, וזה יהיה... אני מנסה שעכשיו את הסרטוט, אבל נסע... עד שידפקו לך עוד פעם את הסרט. לא, תראה, יש פה סרטוט. מי שרד לך? אלה שראו את זה בתסמן, בפעם ראשונה. לזונות. וידעו שאתה הבן של, בגלל זה. אך! $100 מתי תשים לאמריקה, תגיד לי? וואי, חייבים לנסוע לאמריקה. איך? אין, זהו, אני הדקתי את עצמי, הדקתי. הבן של! בום, בום, שייק, שייק, זהום. תראה את העין. אל תפתח, אל תפתח. לא פרק, זה כאלה תפסה. וואי נו! וואי נו! וואי נו! יאללה, איך אין את זה פה, איך אין את זה פה? וזה יומו של העין. תוך שבוע מפרטות, שבוע, הרוס. אני אתן לו להחזיק שבוע. שים אז גם לפני שאני מתחרע עליך. אז בווידאו? בווידאו. אני מראה להם את נוף חיפה, בעין. בעין שלי, לא שלך. נו, אורי. אמא של דולב. אה, שחזק, תכיר את זה? תתקן כבר דברים משנים. עכשיו דולב נראה איך הוא דופק את האוטו. אוי! אין סיכוי. נהג שודים כמוך? אתה עושה פה פרסה, מה פרויד? שמתי בבית. רחוב פרויד, מה? זה... אתה ישר, אתה עושה פרסה ברמזור, יא מפגר. בטוח? כן, בטוח. אתה צמד בהם למצוא לשמאלי, סע, סע. אתה בטח שלא תפתע. תן קיק עכשיו, אתה צריך לשלוח לי שמאלי. אני מה לעשות? תן קיק עם עגלה. הנה, יש לך הרוג, פרסה מהירה. לא, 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 לא.